קודם כל צהריים טובים רבותיי, אנחנו עוסקים היום באחד המצוות החשובות של יום הכיפורים, החשובות ביותר, והיא החובה לצום ביום כיפור. מבחינת התורה, כמו שיש איסור מלאכה ביום כיפור, ויש בזה עשה ולא תעשה, כך אכילה ביום כיפור. יש מצוות עשה לא לאכול, ואיסור לאכול. זאת אומרת, התורה נתנה לדין הצום ביום כיפור משקל חזק. ואדם שאוכל ביום הכיפורים, הוא עבר גם על מצוות תעשה, ויניתם את נפשותיכם, וגם עבר על לא תעשה, ואיש אשר לא תאונה. ולא רק שעבר על מצוות לא תעשה, הוא גם חייב קראת. זאת אומרת, עונש מאוד מאוד חמור. אז להבנת חומר האיסור הזה, צריך פה להבין את הייחודיות של היום הקדוש הזה. היום הקדוש הזה, יום כיפור, אומרים המפרשים, זה יום שאנחנו עומדים כמו מלאך. מלאך לא אוכל, לא שותה, הוא מהלל השם יתברך מהבוקר עד הערב. אנחנו לא יכולים להיות מלאכים כל השנה כולה. כל השנה כולה אנחנו בני אדם, וכבני אדם אנחנו נכשלים. זו המציאות. כולנו נכשלים באיזשהו עבירה, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בענייני שבת, בענייני יושר, בענייני כשרות, בענייני לשון הרע, בענייני צניעות. כל אדם ואדם נכשל בצורה זו או אחרת באחד ממצוות התורה. קשה לאדם להיות מושלם, כי אם היה מושלם, הוא היה אלוקים. עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו יום אחד להיות מושלמים, להיות מלאכים. וזה מבטא את הרצון הפנימי האמיתי שלנו לעשות רצון השם. ואם לא היינו בסדר, זה לא היה בגלל מרד בקדוש ברוך הוא חס ושלום. זה היה רק בגלל החולשה שלנו כבן אנוש. ולכן היום הזה, העמידה כמלאך, לא לאכול, לא לשתות, להתפלל כל היום, היא מאוד מאוד חשובה, כי היא מבטאה לכל השנה את הרצון האמיתי שלנו לעשות רצון השם יתברך. ולכן העונש על מי שאוכל ושותה ביום הכיפורים, סוך הכל הוא רצה לבטל את העניין הזה. אז זה מראה שהוא לא האיש שרוצה לעשות רצון קונו. וזה מחזק את כל העוונות שנעשו, במקום שימחקו, הם ייבלטו. עכשיו, אנחנו לא נעסוק באיסור עצמו לאכול ולשתות ביום הכיפורים, שלכל אדם ואדם הוא איסור ברור. וזה פלא, אבל איסור זה מאוד התפשט בעם ישראל. ולא רק אנשים דתיים 100% מקיימים את מצווה זו, גם אנשים שמבטלים חלק מהמצוות, באים ומקיימים את מצווה זו. ומעידים בכך, שמה שנכשלים, זה לא כמרד. לכן המצווה זו כל כך חשובה. ועם ישראל לקח את המצווה הזו בצורה מאוד מאוד רצינית. יום כיפור כמו ליל הסדר, אפשר להגיד שתי המצוות ככה שהעם ישראל בצורה רחבה יותר מעבר ליראים ממש מקיימים אותם. אחרי ההקדמה הזאת שבא ממש להדגיש את חשיבות הצום, אנחנו נעסוק באדם שהוא חולה. אדם שהוא חולה, מה הדין, מה התאי, באיזה מקרה מותר לו לאכול ולשתות. אז הבאתי לכם בראש הדברים, דברים שהדפיסו מכון פועה, נתנו לכל, יש להם איזשהו אלון, ובאלון הזה זה אלון שמופס לרבנים, עצות לרבנים, הלכות לרבנים, איך להתנהג, איך לחנך לגבי האדם החולה, ביום הכיפורים.
ואני במהות לא מסכים עם מה שכתוב כאן, ואני רוצה להסביר לכם מדוע. לפני 3 שנים, אני חושב, זה היה, שזה יצא זה, אני גם הייתי בבית חולים ביום הכיפורים, כי אבי זצ"ל נפטר בדיוק לפני יום הכיפורים, לא יכולתי לעזוב את הבית חולים לפני תחילת היום הקדוש. אז הייתי כל היום בבית חולים, וגם שם הרבנות של הבית חולים חילקה לחולים ולאנשים שנשארים בבית חולים הוראות מה לעשות אם אדם צריך לאכול, וכמה דברים דומים ממה שכתוב מכון פועה, ואני רוצה להסביר לכם מדוע אני לא מסכים עם זה. אז קודם כל, אם אנחנו קוראים את ההוראות, אנחנו רואים בצורה ברורה שהאווירה שיוצאת מההוראות לא בקלות להתיר לאכול ולשתות. וכשאתה מתיר, אתה צריך להתיר עם תנאים מאוד ברורים ומאוד מגבילים, ובכלל לא בצורה פשוטה. אז הוא אומר לנו קודם כל שאנחנו צריכים לבקש אישור משני אנשים כדי להתיר לאכול. ועם שני אנשים צריך לשאול לרופא, ואחר כך צריך לשאול למורה הוראה. צריך לשאול לרופא מה הרופא אומר. אחרי שהרופא אמר שצריך לאכול ולשתות, צריך עוד לקבל אישור ממורה הוראה, מרב, שנותן לנו אישור לאכול ולשתות. הדרך הזו נראית לי לא נכונה בכלל. זה מזכיר לי שהייתי ילד בבית ספר, והייתי בבית ספר גוי, ולא באתי לבית ספר בשבתות ובחגים. פעם היה איזשהו מבחן מאוד חשוב, אז המורה אמר לי שאני צריך לבוא. אמרתי לו, אני לא יכול לבוא. אמר לי שזה לא חוקי. אמרתי לו שהחוקה שלנו קודמת לחוקה של שוויץ. שוויץ נשים נחמדים, זה לא נחשב חוצפה, זה בסדר, זה עבר יפה. אבל אמר לי עוד משהו. למה שאתה לא תלך לרב שייתן לך אישור חד פעמי? הרעיון את אישור חד פעמי. הרב לא יכול לתת אישור, לא חד פעמי ולא רב פעמי. הוא רק לתת מידע מה התורה אומרת. זאת אומרת שאם אנחנו מלמדים את הציבור מתי מותר לאכול, הם לא צריכים לשאול רב. ולי ברור שאם אדם פנה לרופא, והרופא, שאדם נאמן, לא איזשהו אדם סתם, אדם נאמן, רציני, אמר לו שהוא צריך לאכול, אין צורך לשאול לרב. לא צריך לקבל אישור מרב. האישור הוא מכוח התורה, והרב בא לתת מידע. והמידע הרפואי ניזון מהרופא, לא מהרב שלא מתמצא ברפואה. ועוד יותר, אם האדם בעצמו מרגיש שהוא צריך לאכול, הלא מפורש בהלכה, שאפילו אם יש 100 רופאים שאומרים שהוא לא צריך לאכול, ואדם אומר שאני צריך לאכול, אדם יודע מרת נפשו, פסוק במשנה, ואנחנו מרשים לו לאכול. עכשיו, הדבר הזה, שמרשים לאכול, הוא בסך הכל די בקלות, אלא 100 רופאים אומרים שהוא לא צריך לאכול. אז ודאי שהרופאים צודקים. ודאי שהרופאים צודקים. אנחנו לא חושבים שהבן אדם הזה צודק. ודאי שקשה לו. קשה לו פסיכולוגית, קשה לו פיזית, קשה לו לסבול. יש אנשים עם רף... עם רף די נמוך, אבל ודאי שהבן אדם הזה יצום לא ימות. ולכן אנחנו כבר רואים מכאן, מהלך הזו, שבאמת ההיתר לאכול הוא לא רק אם יש חשש שהבן אדם ימות. והדברים האלה הם מאוד ברורים בבית יוסף, שמביא דברי הראש, שמביא שלא צריך... כדי להתיר את האכילה, לא צריך שאדם יהיה בסכנת מוות. מספיק שיסתכן, זאת אומרת, יחביט חוליו, שיהיה יותר חולה,
זה כבר מתיר לאכול ולשתות ביום הכיפורים. כך כותב הבית יוסף ובשם רבינו תם ומסכים עמו. עכשיו אנחנו צריכים לשאול שאלה. לכאורה, זה לא הגיוני. הלא יש פה לב מן התורה. אמרנו בתחילת דברנו. יש לב, יש עשה. אז איך נתיר לבן אדם לאכול ולשתות אם אין בו סכנה? הלא יש לנו כלל גדול שפיקוח נפש, שפיקוח נפש נתרה, סליחה, שהמצוות נתרות רק בפני פיקוח נפש. אם אין סכנה, אסור לנו לחלל שבת. אם אין סכנה, אסור לנו לגנוב ולגזול ודברות נוספות. אסור לנו לאכול ללא כשר, אם אין סכנה. זה כלל גדול בכל מקום. פתאום אנחנו רואים שהבית יוסף כותב, אפילו אם אין סכנה, יכביד המחלה, כבר מותר לאכול ולשתות. הסיבה לזה, רבותיי, שלא כתוב בתורה שאסור לאכול. מה כתוב בתורה? ועיניתם את נפשותיכם. והאיש אשר לא תעונה ביום הזה, ונחתה הנפש ההיא. כתוב את החובה לענות נפש. מה זה לענות נפש? לענות נפש זה לא לאכול, וזה לא לשתות, ומהפי השמועה זה גם מסר תשמיש המיטה, רחיצה, סיכה ונעילת הסנדל. אבל היות שלא כתוב איסור אכילה, האיסור הוא למנוע את התענוג, שאדם יסבול קצת, אבל לא שיפגע בבריאות שלו. עינוי נפש זה סבל סביל, אבל לא דבר שפוגע בבריאות. ולכן ברגע שיש פגיעה בבריאות, אין איסור, אין מצווה, אין חובה לצום. מה שאנחנו רואים, אין? התורה לא כתבה, אם התורה כתבה לא תאכל, כמו שאסור לאכול טריפות, או אסור לאכול חלב, אסור לאכול דם, אז אם אתה אוכל, אתה עברת, לא תעשה שבתורה. אבל היות שכתוב בתורה עינוי, אז העינוי, מה שכתוב בתורה העינוי, זה דורש מאיתנו לסבול קצת, אבל לא לפגוע בחיים. אנחנו כולנו צמים ביום כיפור, קצת רעבים, בערב הראשון קצת צמאים, אבל לא קורה כלום, באמת, אין? לא נפגעים, הבריאות שלו לא נפגעת, הסבל היה בהחלט סביל, אין? קצת קשה, אין? זהו, זה קצת קשה, זה מה שהתורה דורשת מאיתנו. כוחך לזה, מה שמובא בשולחן ערוך, שהרחיצה האסורה היא הרחיצה של תענוג, שסך הכל נלמד מאותו פסוק. יש אומרים שזה דאורייתא, יש אומרים שזה דרבנן, אבל סוף סוף זה אותו פסוק, אותו עניין. אם כן, האיסור ביום כיפור זה לא איסור אכילה, זה חובה להתענות, והחובה הזאת היא רק כשזה לא פוגע בבריאות. לכן, מן הדין, אדם שהוא חולה, אף על פי שלא יקרה לו כלום, זה לא יקרה לו כלום, זה יצטרך לקחת יותר תרופה, הוא ירגיש בצורה מוגזמת, יצטרך לשכב על המיטה בגלל הסום, או יכול להיות שיתעלף, כל מיני דברים כאלה. אנשים שיש להם בעיה בלב, אנשים שיש להם בעיה בכליות, אנשים שיש להם סוכרת, כל המחלות הקרוניות שחלילה שלא עלינו ולא עליכם, שיש לבני אדם, ההתר לאכול ולשתות הוא היתר ברור. אדם שיש לו חום גבוה, 37.5, זה בסדר, לא נורא, אין? אבל אדם שיש לו חום גבוה, אם הוא לא שותה, אז הוא מרגיש, מה זה על הפנים? מרגיש סוף הדרך, אין? אף על פי שזה לא סוף הדרך, הוא לא ימות. אז מותר לו, מן הדין, מותר לו לאכול ולשתות. זה הנקודה
אני חושב הכי חשובה שצריך ללמד כשמלמדים על האיסור לאכול ולשתות ביום הכיפורים. זה לא חידוש שלי, זה דברים מפורשים בבית יוסף. אין, דברים, אי אפשר להיות דברים יותר בית יוסף, כשאנשים מדברים רק אם יש, אם יש סכנת מוות, אומרים חומרה גדולה איזו. אין, אל תעשו לנו חומרות גדולות על חשבון הבריאות של בני אדם. אין, אני עניתי שאלות באתר של שאלות, שאנשים שתיארו את הסבל שלהם ביום הכיפורים, שאין להם מחלות, ואמרו להם שהם לא, אסור להם לאכול ולשתות, תיארו את הסבל. אני חושב שאם הרב היה צריך לסבול את הסבל הזה, הוא היה אוכל ושוטה. אני ודאי הייתי אוכל ושוטה מה שתיאר לעצמו, וזה הרבד את המחלה, זה הרבד את המחלה. ולכן מי שהורה לו לצום, לפי דעתי, הוא פושע בבריאותו של, בבריאותו של בן אדם אחר, אבל פשוט עדיין חי, אין? כששאל את השאלה. זאת אומרת, הוא לא מת. זה נכון שהדבר הזה לא הביא אותו לפטירתו, אלא היה צריך להוסיף אחר כך תקופות, להביא איזשהו, איזשהו חשש של סיבוכים. כתוב בגמרא שבת, כן? בהלכות שבת. זה הנשאל מגונה. מי שבאים לשאול אותו על היתר לחלל שבת בשביל חולה, אז מגונה שצריך לשאול אותו. למה? כי הרב צריך ללמד את הציבור. כשיש לכם סכנה, יש בעיה בבריאות של בן אדם, אל תעשו, תדאגו לו. אין, תדאגו לה, וחי בהם כתוב בתורה, ולא שימות בהם. והסביר לנו הבית יוסף, ימות זה לא ימות, זה יסבול להרביד את, להרביד את המחלה. אם כן, זה הנקודה הראשונה שרציתי להסביר לכם. הנקודה השנייה, מי שהותר לו לאכול ולשתות, איך צריך לאכול ואיך צריך לשתות. אין? אז במסכת יומא, גמרא הראשונה שהבאתי לכם, לא כתוב שום דבר של אכילה ושתייה בשיעורים. כתוב שמי שחולה, מותר לו לאכול ולשתות. ולא נגזר עליו לשתות ולאכול בצורה מיוחדת. אמנם, השולחן ערוך לא פסק ככה. השולחן ערוך פסק שאוכל ושותה ביום הכיפורים, וכך הלכה, כך צריך לעשות, כמו שכתוב בשולחן ערוך, צריך לאכול בשיעורים. המקור על זה הוא מדברי הר"ן, שפירש גמרא במסכת כריתות. הגמרא הזאת היא לא עוסקת ביום הכיפורים. היא עוסקת באישה שצריכה לאכול, וצריכה לאכול דברים שהם טמאים, והתאמו אותה. אז אומרת הגמרא, התירו לה לעוברה, התירו לאישה מעוברת, לאכול, אוכלים טמאים, פחות מכשיעור. ואז היא לא נטמאת אם זה פחות מכשיעור. ולא חוששים שמא תאכל כשיעור ותתאמה ולא תוכל לאכול בתחומה. אנחנו לא עושים גזרה שהיא אסור לה לאכול קצת שמא תאכל הרבה. מפני הסכנה כתוב. של הגמרא, מפני הסכנה. מפני הסכנה, אם יש סכנה, היא יכול לאכול כמה שהיא רוצה. אפילו טוב נמי נאכל, שהיא תאכל, תאכל כמה שהיא רוצה, אם יש סכנה. אומר רב פאפה, הכי קטנה, ככה כתוב. עכשיו יש הרבה גרסאות בגמר הזו, מביא לכם את, את הגרסא, איך שכתוב בגמרות שלנו, ואני אביא לכם פה את הפירוש של אבא זצל בגמר הזו, אף על פי שזה לא, זה לא הפירוש של הר"ן, זה לא הפירוש להלכה, אבל זה פירוש שמסתדר מאוד יפה. אז הכי קטנה, התירו לה לעוברה פחות מכשיעור, אפילו טוב מפני הסכנה. זאת אומרת, כל אישה מעוברת, מותר לה לאכול פחות מכשיעור. לא עשו גזירה. שמא היא תאכל יותר מכשיעור והיא תהיה טמאה ולא תוכל לאכול תרומה. לא עשו את הגזירה הזאת. טובה מפני הסכנה. ויכולה לאכול, אם יש סכנה, היא יכולה לאכול הרבה בבת אחת. אין? ולפי זה, לפי הפירוש הזה,
אין בגמר הזו קום רמז שאדם, שאישה צריכה לאכול, שהיא בסכנה צריכה לאכול פחות מכשיעור. רגע שהיא בסכנה, היא יכולה לאכול מה, מה שהיא רוצה. אמנם לא ככה פירש הר"ן, כמו שראיתם בבית יוסף. הר"ן הבין שלא התירו, התירו לה לעוברה לאכול פחות פחות מכשיעור, צריך להסיף עוד פעם את המילה פחות, פחות פחות מכשיעור, כן? מפני ה, מפני הסכנה. אז באמת מה שקשה זה לא התירו, זה יותר איסור מהיתר. זה הקושה שאבא זצ"ל שואל לגמרא הזאת, אבל לכל הפחות ככה הבינו. והבינו שאישה שעם סכנה, אם היא לא בסכנה, שלא תאכל דברים טמאים, שתחכה שיהיו דברים טהורים ותאכל אותם. ונעשה גזרה, שלא לאכול פחות מכשיעור שמה תאכל שיעור. אבל אם היא בסכנה, שתאכל פחות פחות מכשיעור. כן? ואז אמר הר"ן, אם זה ככה בשביל טומאה, זה גם ככה בשביל יום הכיפורים. כן? אז זאת אומרת, זה לא דבר מפורש בגמרא, שביום הכיפורים צריך לאכול פחות פחות מכשיעור. אין רמז בגמרא שלנו הדבר הזה. מה שכתוב בגמרא שלנו, מי שבסכנה, והסברנו, מה הפירוש סכנה? שהחולי שלו יגבר, שזה יקשה לו מאוד לצום. אין? זה הפירוש סכנה, לא סכנת מוות. סכנת מוות אין מה לדבר. אין? סכנה, כמו כל החולים הקרונים, כמו כל האנשים שקשה להם מאוד מאוד לצום בגלל המחלה שהם, שהם סובלים מהם. אז לא כתוב בכלל בגמרא שלנו פחות פחות מכשיעור. אבל הראשון, הר"ן, לא כל הראשונים עשו את הקשר הזה. הר"ן עשה קשר. מה שנכון בטומאה הוא גם נכון ביום הכיפורים. עכשיו, אבא זצ"ל במאמר שלו, הוא באמת כתב שהיה חושב לו שזה לא האמת של, של הגמרא בפירושו, העריך בזה להביא ראשונים אחרים שמסבירים, אין? אבל למעשה אני ראיתי אותו כשהוא היה מאוד מבוגר והיה צריך לשתות, אז אמרתי לו תשתה, ממש היה, היה לו כפית, אין? שתה, לא יודע מה, שלוק קטן שלא הרגיש טוב, אין? הרבה פחות מה, מהשיעור ש, שמותר בהלכה. אז שאלתי אותו, אבל לא ככה כתבת, כן? אין, לא יודע, לפעמים אין תמיד השוואה. יש הרגשה על קדושת יום הכיפורים. זה הפעם הרב גוטליב סיפר לי שהיה בקהילה שלו, יהודי שהיה מבוגר והיה חולה, ורצו להגיד לו שהוא צריך לאכול. אז הרב בא ואמר לו, אתה צריך לאכול. אמר לו, אני הייתי באושוויץ ולא אכלתי ביום כיפורים. אתה לא תצליח להביא אותי. זה צדיקים, נכון, זה גדול, אני מבין את הדבר הזה. אבל צריך לדעת שזה לא הלכה, אין? הלכה היא לא ככה, אין? אז, אבל אני באמת רוצה להסביר לכם למה אף על פי שמעיקר הדין, אני חושב שאבא צודק, ואני חושב שגם הבית יוסף ידע שדברים של הר"ן הם לא של כל הראשונים, כי זה דברים שלא נאמרו על ידי כל הראשונים. ועם כל זה הביא אותם להלכה, ויש בזה חוכמה גדולה ועצומה. בגלל הסיפור של אבא שזצ"ל, שאכל רק כפית קטנה, ואותם אנשים חולים שבאמת הרעיון לצום לאכול ביום כיפור, ביום כיפור לאכול, איך אפשר לאכול ביום הכיפורים? ויעשו, ויעשו מאמצים שאולי באמת לא רק יגביר את החולי, אולי אפילו חמור מזה. בא הבית יוסף ופסק בסבחו שכשיכולים, יאכלו פחות מכשיעור. אם אוכלים פחות מכשיעור, אפשר להגיד לאנשים, מן התורה צמתם, אתם כיבדתם את יום הכיפורים. איזה יופי, אין?
איזה יופי, תאכל פחות מכשיעור, זה כאילו צמת. כן, מן התורה צמת, נכון? מן התורה, נקרא אכילה, גם אם אדם, רק אם אדם אוכל כזית בכדי אכילת פרס. ככותבת הגסה, תודה רבה לתיקון ביום הכיפורים, השיעור זה לא, זה לא כזית, זה ככותבת הגסה בכדי אכילת פרס. כמה זה אכילת פרס? זה בין 2-10 דקות, יש הרבה מחלוקות בדבר הזה. אז זה בכזית, זה ככותבת גסה בכדי אכילת פרס. אז הבן אדם הזה כותב את הגסה, קצת יותר מחצי פחוסת לחם, אז הוא אוכל 3 פחוסות לחם עם קצת, עם משהו על זה, בתוך חצי שעה, בתוך 20 דקות, אכל את זה, אכל, אבל גם צם, איזה דבר יופי, איזה צריך להגיד תודה לרבי יוסף קארו, שאימץ את דברי הר"ן, היא ככה, אני באמת, לא עבר על איסור דורייתא, איזה פטנט נפלא, הפטנט הזה שמובא במסכת כחיתות, הוא פטנט נפלא שנתן, שמאפשר, נכון, מלדים מותר לאכול רגיל, זה נכון, אבל אנחנו רוצים לעצום, אנחנו יהודים, אנחנו רוצים לעצום, יש אנשים שחולי סוכרת, מותר להם לאכול, זה ציבור גדול, אז יש פה אני באמת מורה למי ששואל אותי שהם יאכלו ולא יעשו כל הפטנטים. אז יש פה, הרופאים נתנו פטנטים איך אפשר לעשות לחולה כזה, איך הוא יכול להסתדר בלי לאכול. לפעמים זה פה, לפעמים זה לא פה, וצריך לעשות הרבה בדיקת דם, אני חושב שזה הזוי לעשות את הדבר הזה, אבל למה נתנו את ההיצעה הזאת? כי אנשים רוצים לצום, הם רוצים, הם לא רוצים, אני לא איש חולה, אני ברוך השם בריא, נכון, צריך לקחת תרופות, אני בסדר, צריך בדרך כלל לאכול בצורה מסודרת ולהיזהר מאוד, אבל אני ברוך השם בסדר, ואני כמו כל ישראל ורוצה לאכול. ביי, מחבר, תאכל, כשיעור. אתה גם צמת וגם אכלת. זה דבר נפלא, גם לעצום וגם לאכול ביחד. זה, וזה ככה פסק השולחן ערוך, את דברי הר"ן, שצריכים לאמץ מה שכתוב במסכת חיתות לגבי אישה שאוכלת דברים טמאים, לפי הפירוש של הר"ן, וצריך שני דברים, צריך לעשות שני חידושים. צריך לקבל את פירוש של הר"ן בגמרא, ואחר כך צריך לאמץ פירוש של הר"ן, בענייני אכילה ביום הכיפורים. עשינו את כל הדברים האלה. עכשיו, שאלה למעשה שנשאלת לנו. מה זה השיעור הזה? לגבי אכילה, אמר לנו עדיאל שזה ככותבת הגסה בכדי אכילת פרס. כותבת הגסה זה קצת פחות מביצה וקצת יותר מכזית, משהו באמצע. אומרים לנו 30 גרם, 25 גרם של לחם כל כמה דקות. כמה דקות? יש בזה כל השיטות. 2 דקות השיטה הקטנה ביותר, 10 דקות השיטה המחמירה ביותר. אין. יש הכל. אין. 6-7 דקות זה בסדר גמור לפי העניות דעתי. אחר כך זה לגבי האכילה. אין בזה כל כך הרבה מחלוקת, חוץ מ2 דקות עד 10 דקות, כש... למעשה צריך לאמת 6-7 דקות, אני חושב שהם ימצאו פה 10 דקות במכון פוע, אם אני לא טועה, זה, כן, עיקר הדין עשו, אם אדם יכול לעשות החומרה ביותר, למה שלא יעשה. עכשיו, לגבי שתייה. לגבי שתייה, יש מחלוקת גדולה. מחלוקת גדולה, מתי אדם מתחייב כרת כששותה? כמה צריך לשתות כדי להתחייב כרת ובכמה זמן? אין? מה שראינו, למה אם אדם אוכל פחות מכותבת באכילת פרס, כי הוא לא חייב כרת אז. אז זה נקרא שהוא אכל חצי שיעור. אין? חצי שיעור. אתם תגידו, אני אגיד לכם שאלה טובה. אבל חצי שיעור זה אסור מן התורה,
גמרא בתחילת פרק שמיני של מסכת יומא, מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. האם חצי שיעור אסור מן התורה או מדרבנן? לומדים מהמילה כל חלב, אסור לאכול כל חלב. למה לא כתוב בתורה חלב? כל חלב, אפילו קצת חלב. ריש לקיש אומר, זה אסמכתא, זה דין דרבנן. רבי יוחנן אומר שזה דין דאורייתא. אם כן, לרבי יוחנן, באמת, לא כמו שאמרנו לפני כן, מי שאכל חצי שיעור זה כאילו הוא צם, הוא לא צם? הוא כן אכל, כי חצי שיעור זה אסור מן התורה. אז מה זה משנה, חצי שיעור או שיעור? לגבי תומה, אתה מבין את ההבדל. פחות מכשיעור זה טהור גמור, והשיעור זה טמא, אז אם אתה אוכל פחות פחות מכשיעור, הבן אדם לא נטמא בכלל. אבל פה ביום כיפור, מה זה משנה? שיעור אסור מן התורה, חצי שיעור גם כן אסור מן התורה להלכה. מה ההבדל? אז ההבדל הוא ככה. קודם כל, אין בו חיוב קראת. וכנראה, זה בעצם מחלוקת המפרשים, הוא לא עובר גם על הלב. זה איסור דאורייתא קל. יש אמרו, יש שמגדירים את זה כמו מצוות עשה. אפילו פחות ממצוות עשה, כי זה לא אחד מתרייג מרמח מצוות עשה. יש דברים שאסורים מן התורה, אבל זה לא לאו, כמו צער בעלי חיים, אין? וכמו חצי שיעור. אין? זה איסור קל כזה. אין? בסימן תקוף נ"ז בפתחי תשובה, מבואר שמה, שאדם כדי לא לעבור על לאו מן התורה, הוא צריך להיות מוכן להפסיד כל ממונו. אבל לקיום מצוות עשה, לא צריך לאבד כל ממונו. עד חמישית, זה כבר הרבה מאוד. צריך מסירות נפש גדולה לאבד את חמישית, כדי שאדם לא סוכה ולולה. אז זה לא חמישית לכל מצווה, כי אז לא יישאר לו הרבה, אחרי שעושה הרבה מצוות. אבל זה כתוב איזה שיעור של חמישית. זאת אומרת שהרבה פחות חמור. זאת אומרת, אם אמרנו שאדם שאוכל כשיעור, אז מה זאת אומרת הוא אוכל כשיעור? אז אם הוא חולה, אז מותר לו לעבור על האיסור של אדם בריא, זה איסור קראת. אז כשהוא אוכל פחות מכשיעור, זה איסור קל, כן? שאפילו לאבד הרבה כסף אתה לא מחויב. קל וחומר שאם אתה חולה, אתה תהיה פטור מאיסור זה. זאת אומרת, ברגע שאתה אוכל פחות מכשיעור, לאדם בריא, אין לעשות הבדל. זה אדם, שמעתי משהו שרבות פחות מכשיעור, זה כאילו שאתה צם. אז אני אוכל, כל רבע שעה אני אוכל חצי חת לחם. לא, לא נכון, לא אמרתי את זה, אין? אני לא אפיקורוס, אין? אני יהודי דתי, שומר מצוות, אין? אסור לאכול, אין? ולדעת שחצי שיעור זה כמו שאתה אוכל שיעור, זה אסור מן התורה. אבל כשאדם הוא חולה, יש הבדל גדול. חצי שיעור זה איסור קל, אין? אז ודאי שאדם חולה, הוא פטור ממצווה זו של האיסור לאכול חצי שיעור. מה שצריך פה להזמיע. עכשיו, אנחנו חוזרים למה שהסברנו. לגבי אכילה, השיעור הוא, ככותבת הגסה, בכדי אכילת פרס. מה השיעור לגבי שתייה? מה זה אכילת פרס? זה זמן לאכול ארוחה של ארבע ביצים. אז כמה זמן לוקח לאכול ארבע ביצים? אין? אז או נגיד כמות של ארבע ביצים, 240 גרם, אין? אז תלוי גם בן אדם, כמה, איך, המהירות של בן אדם. לכן יש פה הערכות בין שתי דקות לעשר דקות. גם לא כולם מסכימים שזה ארבע ביצים, יש אומרים שזה שלוש ביצים. לכן זה עושה גם שלוש ביצים, וכמה לוקח לבן אדם לאכול שיעור של ביצה, זה, סך הכל זה עושה לנו הרבה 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 שיטות. עכשיו, לגבי שתייה מהדין. המחבר כותב, שמעיקר הדין בסתם, בסימן תו רשות ב', אדם ששתה, ועצר שנייה, ושתה עוד, שתה קצת, עצר שנייה ושתה,
וסך הכל הוא אכל, הוא שתה כמלוא לוגמיו. מה זה מלוא לוגמיו? זה למלא את הפה. למלא את הפה, בכל זה עושה, בכל פלסטיק זה עושה איזשהו 2 סנטימטר או 1.5 סנטימטר של מים. זה מלוא לוגמיו של אדם. זה לא כמות גדולה. אז עכשיו אנחנו אומרים לנו, הכמות הזאת, בכמה זמן, אם אני אוכל פחות מכמות זה, זה פחות מקשיר, זה בסדר גמור. מתי אני יכול לאכול עוד פעם את הכמות הזאת? האם צריך גם לאכול בין 2 ל-10 דקות, או מספיק לחכות פחות? יש בזה מחלוקת. יש שומרים, וזה שיטת הרמב״ם, שאדם נחשב, נעבר על איסור לשתות ביום כיפור, רק אם אכל, אם שתה מלוא לוגמיו, בזמן שאדם שותה רביעית. רביעית זה רבע כוס, זה רבע כוס פלסטיק. לא, קצת יותר. מה? 8.6 סמק. 86 מיליליטר. זה לא כמות, זה לא כמות גדולה. אז אדם ששתה פחות מכמות זו, בזמן שזה, סליחה, פחות ממלוא לוגמיו, בזמן שלוקח לאדם לשתות רביעית, כמה שניות לוקח לשתות רביעית, אז הבן אדם לא נחשב ששתה ביום הכיפורים. יש שיטה אחרת, מובא גם בבית יוסף, שאומרת, הזמן זה כמו אכילה, זה אכילת פרס. עכשיו, ביום כיפור, איך אדם צריך לעשות? אדם שהוא חולה. האם צריך לפסוק לו שישתה את הטיפונת שלו, נגיד, כל 3 שניות? או צריך להגיד לו, תחכה 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 דקות. הרב עובדיה יוסף פסק, סתם ויש אומרים המחבר, הלכה כסתם, ואנחנו פוסקים כעיקר הדין, ומה זה עיקר הדין? שאם אדם שותה את קצת פחות מהכמות של מלוא לוגמיו, כל כמה שניות, זה בסדר. כן? עכשיו, אם אתם קראתם את ההוראות של פועה, לא כתוב ככה. כתוב בשתייה כמו באכילה. כן? כמו באכילה. ובנקודה הזו לא הסכמתי איתם, כתבתי להם מכתב, שזה הוראה קשה מאוד. צריך להגיד לציבור את האמת. יש 2 שיטות. יש עיקר הדין, שסתם ויש אומרים, יש עיקר הדין, שאדם מספיק שיחכה 2-3 שניות. ויש מחמירים בדבר הזה. עכשיו, איך לעשות למעשה? תלוי, צריך לתת, להגיד לאנשים, כל אחד רוצה להיות מחמיר. צריך להגיד לאנשים, זה תלוי כמה אתה צריך לשתות. אם אתה צריך לשתות קצת, כמו היה המקרה של אבא זצ"ל, היה מתייבש ופתאום היה קצת, היה צריך קצת מים. קצת מים מספיק לו, זהו. אז בשביל מה לשתות את זה מהר? אפשר לשתות את זה, ולחכות קצת, לשתות עוד קצת. מה יש? אבל אנשים שצריכים לשתות הרבה, ורוב האנשים שאומרים שמותר להם לשתות, הם צריכים לשתות הרבה, זה בעיקר נשים בהיריון, נשים בהיריון שצריכות לשתות. הכלל הוא שאישה בהיריון לא צריכה לשתות, אבל יש הרבה יוצא מן הכלל הכלל הזה. כן? אז שכפעמים לאישה בהיריון, אם היא לא שותה, זה יכול לסכן את ההיריון, לגרום לצירים, וללידה מוקדמת. כל שנה בבתי חולים במדינת ישראל, הרבה נשים מגיעות ללידה לפני הזמן. מפוצץ ביום כיפור הבית חולים. אז באו רבנים המקילים, ואמרו להורות, איך אומרים, כמה יש יותר בקלות להורות לשתות. כך דרכו של הרב עובדיה. ואני עורך בדבר זה, אני הולך בדרכו. ערב יום כיפור מקבל טלפונים, מלא, כבר, זה מאוד נדיר שאני אגיד למישהו שזה,
אסור, אני שומע שזה באמת לא סתם, אין? מקשיב שזה לא סתם. עכשיו, ולמה? תראו לעצמכם שמה צריך, אדם צריך לשתות ליטר וחצי. אז אם הוא צריך לחכות 10 דקות, בין כל שלוק קטן, הוא צריך להיות כל היום עם המים, לחכות 10 דקות, מה זה אכזריות, אין? זה מעשה קשה ביותר. עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים שבכלל לא כתוב בגמרא שצריך לשתות בשיעורים, בגמרא כתוב שביום כיפור מי שצריך לשתות, צריך לשתות. ואמרנו שלא צריך סכנת מוות, אלא שהחמרנו לשתות פחות מכשיעור. אז למה נעשה חומרה על חומרה? אם אתה רוצה לעשות חומרה על חומרה, אבל לא תעשה חומרה על חומרה על חומרה. תגיד כל 2 דקות, לפי השיעור הקטן. אין? וכך דעתי ענייה בדבר הזה, שבהחלט ביום כיפור, מי שצריך לשתות קצת, ישתה כמו שכתוב במכון פועה, אין בעיה. אבל מי שצריך לשתות באמת, אין? שזה רוב החולים שצריכים לשתות, אדם שיש לו חום גבוה, הוא צריך לשתות. לא צריך לשתות טיפ-טיפונת כל 10 דקות. הוא יכול לעשות ככה, זה לא שהוא לא ימות אם יעשה ככה. סבל אמיתי גם לא יכול להתפלל. אנשים שיש להם כל מיני מחלות, ושחשוב שהם ישתו כמות גדולה של מים, צריך להורות להם לשתות קצת, לחכות 3 שניות, לשתות קצת, עד שגומרים את הקושי הם צריכים לשתות, אז הם יכולים להמשיך להתפלל, שאחר כך יעשו ישו עוד קורס, כן? בצורה הזאת, כן? כך נראה לי להלכה ולמעשה, כן? וככה אני מורה למעשה לכל השואלים אותי, אם הם צריכים לשתות הרבה, לשתות כמויות קטנות, כל 2 ו-3 שניות. אז אנחנו מסכמים מה שאנחנו... מה? שניות. כן. הזמן לשתות רביעית. כמה זמן לשתות רביעית? 3 שניות? 4 שניות? אין. אפשר להחמיר 5 שניות, מה אתה רוצה? אין? בסדר. זה לא לקח הרבה זמן. זה לא לקח הרבה זמן. ברגע שאתה מוריד את הכוס, אחר כך מעלה אותו, זהו, זה כבר... זה בסדר, אין? ואז אתה מרגיש עם כל זה את הצום, כי בדרך כלל כששותים אוהבים לשתות בבת אחת. זה, ככה אתה מרגיש את הצום, שאתה שותה בכמויות קטנות, אבל בצורה שהיא נשארת אנושית. אז אנחנו מסכמים מה שאנחנו למדנו, כי אני כבר צריך לנסוע. אז אנחנו למדנו שקודם כל, המצווה לצום ביום כיפור היא מצווה מאוד עקרונית ומאוד יסודית ביום הכיפורים, וצריך לדגדג בו מאוד מאוד עם הטעמים שנתנו בתחילת השיעור. אומנם לאנשים חולים, מעיקר הדין, אין, ברגע שאדם חולה, אין, אם הוא אוכל ושותה, לא עובר על שום איסור דורייתא ולא דרבנן, כי האיסור אכילה ושתייה לא ניתן לחולים. אומנם, המשנה שאמרה שחולה יכול לאכול ולשתות, באו הפוסקים ואומרים, תשתה בשיעורים, כמו שראינו לגבי אישה טמאה, וכך הלכה, שאם אפשר, אם אי אפשר, לא צריך לשתות בשיעורים. אבל אם זה אפשר, בדרך כלל זה אפשרי, כי סוף סוף אתה אוכל את הכמות שאתה צריך, ואתה שותה את הכמות שצריך. אז צריך לאכול ולשתות בשיעורים. מה זה השיעורים האלה? זה קצת פחות מ-30 גרם לחם כל 6-7 דקות, וקצת ולא לוגמה, מה שיש קצת פחות ממה שאדם יכול למלא את פיו, כל 3 שניות. לשתות ולעצור ולשתות, וככה האדם אפשר להגיד שאף על פי שהוא אכל ושתה, הוא קיים את מצוות הצום ביום כיפור בצורה הכי טובה שהיה יכול
שהיה יכול לקיים. אני ממש מודה לכם מאוד על ההקשבה.